אז ברשותכם, קודם כל קהל יקר, ממונה בטיחות, אנשי מקצוע בתחום, מנכ"ל המוסד לבטיחות וגהות, דוקטור מיקי ונקלר, חזי שוורצמן, אינג' חזי שוורצמן. יש לנו את דוקטור רז דקל, צוות המשרד, צוות המוסד לבטיחות וגהות, אורחים יקרים. קודם כל אנחנו נמצאים באמת מספר ימים לפני חג הפסח, שנקרא גם חג החירות. קצת סוריאליסטי להזכיר את המובן חירות, כשיש לנו עוד 133 חטופים שנמצאים בשבי חמאס, שבי אכזרי, ואנחנו צריכים להזכיר אותם בכל סיטואציה. נזכיר אותם גם פה, נתפלל לשלומם, לשלום החיילים, לרפואת הפצועים. אנחנו כל הזמן צריכים להרבות בתפילה, בימים לא פשוטים, אבל אנחנו אסור לנו לשכוח גם את חזית הלחימה, אבל גם את חזית השגרה, ששם אנחנו נלחמים באתגרים יומיומיים. רק לפני יומיים היינו עדים למתקפה חסרת תקדים. הבוקר בדיוק בדרך לפה קראתי נתון של דוקטור לפיזיקה, שאומר שמבחינת הסתברות אין שום סיכוי בעולם שהיינו יכולים להגיע ל-99% לא שומעים אותי? אני אומר, אנחנו יומיים אחרי מתקפה מטורפת שחווינו גם, השיאים של הטירוף מתעלים על עצמם יום אחרי יום, ואנחנו צריכים לבנות לעצמנו איזשהו חוסן אישי לזה, אבל אנחנו מאמין שאנחנו כחברה וכממשלה ביחד נתמודד עם האתגרים האלה. אתמול בערב כשישבתי לכתוב את הנאום, ניסיתי להיזכר רגע באיזשהו, אמרתי בוא, איפה בהיסטוריה, אנחנו היום בעולם של מודעות, בעולם תקשורתי, איפה היה בהיסטוריה תיעוד ראשון לאירוע בטיחות בעבודה? מישהו יכול לומר לי אולי? מישהו יודע, מכיר משהו? איפה? לא, יותר ישן, יותר ותיק. מגדל בבל. יפה, מי שאמר, מגדל בבל. תשמעו מה שקראתי אתמול בלילה, המדרש מתאר על מגדל בבל, אני אעשה את זה קצר. נמרוד היה מלך מאוד כנראה שאפתני, אמר אני רוצה לבנות מגדל מאוד גדול. נבנה לנו עיר גדולה ובתוכו מגדל, המטרה שלו הייתה להגיע לשמיים, חשב שהוא יכול ללכת ראש בראש עם אלוהים. עכשיו, איך הוא בנה את המגדל למעשה? זה מתאמר לגבהים עצומים. אז מצד אחד, הם העלו את החומרי הגלם, הניחו את החומר גלם וירדו מהצד השני. מתאר המדרש, זאת אומרת, היה להם עבודה, הרבה, גם הם השקיעו הרבה מאוד בבניית הלבנים, זאת אומרת, הם התחברו לחומר בצורה מאוד משמעותית. אומר המדרש, ואם נפל אדם ומת, לא היו שמים ליבו אליו. ואם נפלה להם לבנה אחת, היו יושבים ובוכים ואומרים, אוי לנו, מתי תעלה אחרת תחתיה? זאת אומרת, הם הגיעו למצב שהחומר היה יותר חשוב מהאדם. כמה שזה נשמע, אם זה לא היה כתוב, היה קשה לומר את זה, אבל לפעמים, כשאנחנו חושבים על זה, גם אנחנו נמצאים בעולם שבו לפעמים הרדיפה אחר החומר משכיחה מאיתנו באמת את הצורך האלמנטרי לדאוג לבן אדם שעומד מאחורי הפס ייצור, לבן אדם שעומד מאחורי הבניין. אנחנו רואים את זה לפעמים שמגיעים צווי בטיחות כאלה ואחרים. הזעזוע של אותו איש עסקים שמקבל את הצו, הוא מקבל את הדוח, לפעמים יותר קשה לו מהעובדה ש בן אדם נפצע. זה דברים חמורים שאני אומר, אבל זה תהליך עבודה שאנחנו צריכים לעשות אותו יחד ולבנות ביחד את המודעות הזאת בשטח, במדיניות הממשלתית, במדיניות האכיפה, במדיניות ההסברה. הכל צריך להיות שלוב ביחד כדי להגיע לתוצאה טובה יותר, תוצאה אידיאלית של באמת אפס, מה שנקרא אפס תקלות. לא יודע מתי נגיע לזה, אבל לשם אנחנו צריכים לשאוף. כי מבחינתנו חיי אדם יותר חשובים מהכל. עכשיו, תחום הבטיחות הוא תחום שתופס נפח תקשורתי מאוד נרחב, כי הוא בניגוד לתחום הבריאות, כי תחום הבטיחות הוא טרגי. זאת אומרת, העובדה שבן אדם נופל מבניין, מיד מדווח לתקשורת, להכיר את זה, לתווך את זה נכון,
לשטח, למעסיקים, לעובדים. העובדים יש להם גם חלק בלתי נפרד מהצורך שלהם לשמור על הבטיחות של עצמם. אנחנו הרבה פעמים משקיעים הרבה מאמץ במעסיקים, אבל העובדים עצמם, וזה התפקיד של ההסברה פה, שאני כל הזמן מקבל ממיקי דיווחי הסברה מאוד מרתקים, היכולת שלהם להפוך את יום האישה גם ליום בטיחות ובריאות, זה יפה, ותמשיכו לעשות את מה שאנחנו עושים. משרד העבודה ומנהל הבטיחות, יחד עם המוסד לבטיחות וגאות, באמת אנחנו מובילים סדרה של שינויי חקיקה. על פי נתוני רשות ההסדרה, אנחנו המשרד השני בהיקפו מכל יחידות הממשלה, של הובלה של חוקים ותקנות, יש כרגע 26 חוקים ותקנות סביב עולם הבטיחות. המטרה שלנו זה כל הזמן להתרענן, לא לשקוט על שמרים, ולהבין שהלקוח שלנו בקצה זה האזרח העובד בישראל, לפעמים זה אזרח ישראלי, לפעמים זה עובדים זרים, שזו סוגיה שמתעצמת בימים האלה, ותכף ניגע בזה. אבל המטרה שלנו זה לעבוד יום-יום כדי לוודא שהעובד ישוב לביתו בריא ושלם. המלחמה יצרה לנו לא מעט אתגרים. אני כל יום לומד על אתגרים חדשים. סוגיית המטווחים למשל, העובדה שכמות כלי הנשק בישראל גדלה בצורה משמעותית, יש לנו אנשים שעובדים בתחומי המטווח שחשופים לחומרים מסוכנים. גם שם מנהל הבטיחות והמעבדות הגאות מנטרים כל הזמן. המטרה שלנו לנטר את התהליכים שקורים במשק ולוודא שאנחנו נותנים להם מענה ראוי. עכשיו, היכולת שלנו לנטר היא אחת, כי בעצם למצוא מצב נתון ולטפל בו, והיותר גדול זה לדעת מה צופן לנו העתיד, וגם להיות ערוכים אליו. להילחם את המלחמות של העבר לפעמים זה הרבה יותר קל. החוכמה היא לדעת לקראת מה אנחנו הולכים, וזה חוכמה שבממשלה צריך לעבוד עליה, לפתח את השריר הזה כל הזמן. יש לנו תמיד יכולת לטפל במה שאנחנו רואים למול עינינו, כי זה הרבה יותר נוח, הרבה יותר קל. אני אספר לכם סיפור קטן. בתחילת המלחמה יצאתי עם השר לסיור בעוטף עזה. עשינו סיור בקרב המעסיקים, רצינו לשמוע את האתגרים שלהם, ממה הם מתמודדים. מחסור בידיים עובדות, סכנות ביטחוניות כאלה ואחרות, והיינו במפעל לחיתוך, מפעל לחיתוך ירקות טריים. חותכים ירקות טריים, שומרים אותם בוואקום, ואתם מכירים את זה במקררים בסופר. ואז שאנחנו במהלך הסיור, הבעלים של החברה אומר לי, ישראל, אתה רואה את הקונטיינר? אמרתי לו, כן. אומר לי, פה יש כרוב סגול. אמרתי לו, יפה, יפה מאוד. אומר לי, תבין, הוא היה תושב של אחד היישובים שנפגעו, לא זוכר את השם של היישוב, שנפגעו באותה מתקפה ארורה בשביעי לאוקטובר. הוא שומר שבת, והוא מבין כבר במהלך השבת שהוא צריך להיערך לאתגר חקלאי, כי החקלאות תיפגע בכל האזור הזה. הוא מבין שהוא באירוע שהוא צריך להיערך אליו. מיד במוצאי שבת הוא מתקשר לאחד הספקים שלו במדינות באירופה, ואומר לו, תקשיב, אני כנראה בעוד מספר חודשים יהיה חסר לי כרוב סגול, תזמין לי כרוב סגול. וזה אירוע שהדהד בי ומעדד בי עד היום, ואני נוהג לספר אותו הרבה בכנסים, בעיקר במשרד, כי אנחנו בממשלה צריכים להבין ולחשוב כמו המגזר העסקי במובנים האלה, שאם לא, אנחנו נחשוב, לא יהיה מי שיחשוב עבורנו את החשיבה הזאת. כמו אותו איש עסקים שמבין שאם הוא לא יזמין, הוא יכול לעטוף את עצמו ברחמים שהוא נמצא עכשיו באירוע כואב ודרמטי ותוקפים לו את הבית, אבל הוא מבין שהוא עכשיו לא יזמין כרוב סגול, אז לא יהיה לו כרוב סגול. אז אנחנו גם בממשלה, התפקיד שלנו זה לחשוב על הכרוב הסגול שלנו ולנטר את הבעיות העתידיות שאמורות לבוא אלינו, לא לתקוף אותם כשהן מגיעות. זה הרבה יותר, הרבה יותר פשוט, אבל זה תופס אותנו כבר בשלב הרבה יותר מאוחר. המטרה שלנו, של כולנו, גם שלכם, של אנשי השטח שנמצאים שם ורואים את הבעיות העתידיות, להציף לנו אותם. אנחנו רוצים להתמודד עם אתגרי העתיד. אז אני מאחל לכולנו, לכולכם,
שיהיה באמת חג שמח, שנוכל באמת לחגוג חירות אמיתית של כולם, שכולם יחזרו הביתה, החטופים, החיילים, כולם יהיו בחיק המשפחות שלהם, ושיהיה לכולנו חג שמח. תודה לכם.